טוב, אנחנו עוסקים כרגע בשאלה מרתקת, מי ממנה את המלך? אפשר לתקוף את הסוגיה הזאת משני כיוונים, אינני יודע איזה כיוון צריך להיות ראשון. לכאורה, הכיוון הראשון הוא צריך להיות תורה שבכתב, המקרא, ואחרי שנראה את המקרא צריך לראות את הנביאים. אבל אני רוצה לומר שהמקרא והנביאים ברמה מסוימת, המקרא והנביאים ברמה מסוימת זה שני כיוונים שונים להתמודדות עם שאלת משיכת המלך. שני כיוונים שונים בהתמודדות עם שאלת משיכת המלך. כן, בשאלה מי ממנה את המלך. בחינה אחת זה התורה שבכתב, ובחינה שנייה זה הנביאים. אני מציע שסדר הדיון יהיה תורה שבכתב בלי המדרשים, והנביאים כתיאור מציאות. ברמה מסוימת אני לא צריך שום דבר. ורק אחרי זה ניגש למדרשים. בתורה שבכתב כתוב, כולנו מכירים את זה, כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, וירשת וישבת בה, ואמרת אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. קודם כל נקודת המוצא, ואמרת אשימה, מי אשים? אני. אומרת התורה, שום תשים עליך מלך, אכן אתה תשים מלך, אבל מה? אשר יבחר אדוני אלוהיך בו. מי שקורא את התורה בפשוטו של מקרא, אתה צריך לשים מלך, ואת המלך השם צריך לבחור. איך השם בוחר? התורה לא מפרטת. מה זה אשר יבחר אדוני אלוהיך בו? התורה אינה מפרטת. ואז היא אומרת, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. כל אחד מבין שיש פה איזשהו מרחב עם קושי גדול. מדוע יש פה מרחב עם קושי גדול? כי אם הקדוש ברוך הוא בוחר, אין צורך להגיד לקדוש ברוך הוא את מי תבחר. אין צורך להגיד לקדוש ברוך הוא מה ההלכות שלו. הקדוש ברוך הוא יודע את מי הוא בוחר, אם הוא בוחר. השאלה מדוע כתוב, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי, אשר לא אחיך הוא, הרי מדובר אשר יבחר אדוני אלוהיך. זה מתח שדנו בו גדולי עולם, ואנחנו ננסה לפתור את המתח הזה בהמשך. אבל כלל נקוט בידי, כאשר התורה כותבת דבר בצורה מאוד מאוד מורכבת, זה לא בגלל שקודש בריך הוא לא ידע לכתוב את הדבר בצורה ברורה. הוא ידע לכתוב יותר טוב מראם הכהן. זה שהוא, זה כתוב ככה, כנראה זה תומן בחובו איזשהו עולם, אני אחזור לפסוק ולמדרשים אחר כך. בואו ניגש לעניין שאול המלך. אבל את האמת, על פי השיעור כללי הקודם, אני צריך שלב קודם. אני הייתי קורא לשלב קודם, ציווי השם לשמואל. מה היה ציווי השם לשמואל? תשמע אל העם, ומה תעשה? ותמליך להם מלך. על פי מה? תמליך להם מלך, על פי מה? אנחנו קוראים את התורה מהסוף להתחלה, את הנביא מהסוף להתחלה. אם היינו עוצרים כפי שדיברתי בשיעור כללי הקודם, הקדוש ברוך אומר לשמואל, תשמע, לך, תמנה מלך לעם ישראל, מה צריך לעשות שמואל הנביא? מי אמר שהוא צריך לעשות את זה בכוח נבואי? נביא זה תפקיד. נביא יכול לפעול על פי רצון השם, ונביא יכול לפעול על פי שכלו הישר, על פי דרישת התורה, על פי מערכת שלמה של דברים, לא על פי כל דבר. אני אתן דוגמה. כאשר דוד המלך מבקש מנתן הנביא לבנות את בית המקדש, מה אומר לו נתן הנביא? לך, יש לך כרטיס פתוח לבנות בית המקדש. השם דיבר עם נתן הנביא? הוא לא דיבר איתו, רק מה? נתן הנביא בתור נביא שמבין את רצון השם, זה תפקיד הנביא, אדם במדרגה נבואית, אומר לו לבנות בית המקדש, אני לא מבין מה הבעיה.
התורה מלאה מציווי על בית המקדש, לך תבנה את בית המקדש. בלילה בא אל הקדוש ברוך הוא נתן הנביא ואומר לו, תחזור לדוד המלך, תגיד לו אל תבנה. יכול להיות שכאשר הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, לך תמנה מלך, מה הוא צריך לעשות? להקים ועדת איתור, להקים ועדת מומחים, לא יודע, כל דור והדרך שלו, והוא ינהל את העניין, והוא ימנה את המלך, הוא ימשך את המלך, לא כתוב במפורש שזה על פי דרך נבואית. ואם אני אעלה את זה בשפה אחרת, כאשר אני אומר שנביא ממנה מלך, אני יכול להבין שתי הבנות, או שנביא ממנה מלך מצד תפקיד הנבואי, או שנביא ממנה מלך מצד מה? מצד שהוא מיישם את בחירת השם, כי דרכו הקדוש ברוך הוא אומר את מי אפשר לבחור, ברור? אלה שתי הבנות שונות, ולכן במידה מסוימת אמרתי חסר פה שלב. הציווי השם לשמואל, כמו שהסברנו בשיעור כללי הקודם, שמואל לא הקשיב לקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא מגלגל עליו את סיפור שאול. איך הוא מגלגל עליו את סיפור שאול? סיפור שאול כולנו מכירים, אני לא הולך לקרוא את זה, את כל הסיפור של שאול שמאבד את האתונות, ואז יש פה, והשם גילה את אוזן שמואל יום אחד לפני בו שאול למור, והשם גילה את אוזן שמואל יום אחד לפני בו, כעת מחר, אשלח אליך איש מבנימין, תראו מה מדובר פה. הקדוש ברוך הוא מנהל את העניין דרך נביא, הנביא זה לא הנביא, מי ממנה למעשה? הקדוש ברוך הוא. כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין, ומשחתו לנגיד על עמי ישראל, והושיע את עמי מיד פלשתים, כי ראיתי את עמי, כי באה צעקתו אליי. אני חושב שיש פה דבר מאוד ברור, בשיעור הקודם הראיתי דבר נפלא, שזה ממש מקביל למינויו של משה בסנה. הקדוש ברוך הוא רואה את הצעקה, הקדוש ברוך הוא ממנה את משה, קורא למשה, הקדוש ברוך הוא קורא לשאול על ידי נביאו שאומר את דבר השם. אם אני רואה כאן מי ממנה, מה זה אשר יבחר השם, אם אני רוצה להסביר את זה על פי מינוי שאול, אשר יבחר השם זה על פי נביא. על פי נביא, על ידי נבואה. זה מצד בחירת שאול בפועל. אבל האם זה אומר שכך צריך להיות? מי אמר? זה סיפור המעשה של מה שהיה. בגלל ששמואל התחמק ממינוי המלך, כי כנראה שמואל הייתה לו תפיסה שהשם הוא המלך, והוא ראה בזה מעיסת השם, והוא ניסה בכל כוחו שבאמת לא יתקיים רצון העם של מעיסת השם ממלך, בניגוד לרצון השם שאומר, אמנם יש פה מעיסת השם ממלך, אבל אני אדאג למלך שלא יהיה בו מעיסה, אלא הוא באמת יהיה נביא, ולכן מובן מאוד מדוע המשך הסיפור ששאול נביא, ודיברנו על זה, הגם שאול בנביאים. זה הסיפור של, של, של שאול. ואז יש פה את כל הסיפור שאני מדלג עליו, ויקח שמואל את פח השמן, ויצוק על ראשו וישקר, ויאמר עלו כי משכחה אדוני על נחלתו לנגיד. אני חושב שהדברים האלה זועקים לשמיים. אשר יבחר השם זה לא רק בחירה, אלא הנביא אומר יש פה בחירה ויש פה משיכה. מי מושך אותו? בפועל שמואל, אבל מי מושך אותו על פי הפסוק? כי משכחה אדוני על נחלתו. כלומר שאול המלך, הקדוש ברוך הוא מביים ושולח אותו, אומר לשמואל לבחור בו, והוא מושך אותו לנגיד. ואז יש פה את כל שאר הסיפורים שצולחת עליו רוח השם, זה אותה רוח כאשר נביא משך, ואגם שאול בנביאים. ואז יש פה, ויצק שמואל את העם אל אדוני המצפה, ואומר להם, אתם היום מאסתם את בני אלוהיכם, אשר הוא מושיע לכם מכל רעי תורם וצרות רעי, ואתם אמרו, לא כי מלך תשים עלינו, ואתה התייצבו לפני אדוני לשבטיכם ולפיכם, ויקרב משה את כל שבטי ישראל, ולקט שבט בנימין, ויקרב את שבט בנימין, ותלקט משפחת המטרי, ולקט שאול בן קיש, ויבקשו ולא נמצא. כלומר, מה הוא עושה עכשיו? הרי הוא כבר משך את שאול למלך, ושמה הוא צריך לעשות את הכל? כי השאלה מה המשמעות של המשיכה? ויאמר אדוני, הנה הוא נחבא אל הכלים, וירוצו ויקחו משם, ממש תיאור נפלא, ויתייצב בתוך העם, ויגבה מכל העם משלמו ומעלה, ויאמר שמואל אל כל העם, הריתם אשר בחר בו אדוני. בסיפור של שאול, המושג אשר יבחר אדוני ממש
קורם אור וגידים באופן מעשי, אופרטיבי. שמואל הנביא כן נביא השם, ומי שעושה את זה זה השם. השם מושך אותו, בחר בו אדוני כן כמוהו, ויאמרו יחי המלך. ואז יש משפט המלוכה. מי המליך אותו? העם או השם? אני חושב, וזה עניין מאוד מהותי להמשך, שהשם, אומנם אנחנו אומרים בתפילה, ממליך מלכים ולא המלוכה, זה במישור של ההנהגה הנסתרת. אבל מי ממליך מלך? מי שממליך מלך זה עם ישראל. את מי עם ישראל צריכים להמליך? את המלך שהשם בוחר בו. כל זמן שעם ישראל לא ממליכים את השם, המלך אינו מלך, גם אם השם בוחר בו, גם אם השם מושך אותו, הוא עדיין לא נפך להיות מלך. בשביל שהוא יהיה מלך, מה צריך? שבני ישראל, כפי שהם אומרים פה, אין כמו ויריעו כל העם ויאמרו יחי המלך, יש פה המלכה. אמנם, יבוא מישהו ויגיד לי עד כאן, זה לא הכרחי מה שאתה אומר, והוא יכול להגיד לי, ויכול להיות שאולי הוא היה צודק. זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא ממליך מלכים ולא המלוכה, אבל עכשיו מספרים את זה לעם ישראל, וזה שעם ישראל מריעים, זה לא אומר שהם הממליכים. זה לא אומר שהם הממליכים. יש פה, ויריעו כל עם ואמרו יחי המלך, אבל יש עוד פרשה. הפרשה לא נגמרת פה. יש פה את כל המלחמה באמון, ואז, ויאמר שאול, לפני זה, ואם מוחד יעשם שאול על העם שלושה ראשים, ויבוא בתוך המחנה, ויקו את המון עד היום, ויהיו נשארים, ויפוצו לו נשארו בם שניים אחד. ויאמר עמר שמואל, מי יאמר שאול אם לא חלינו, תנו האנשים ונמיתם. כמה אופוזיציה? אופוזיציה שמה אומרת? מי אמר ששאול אם לא חלינו? מה היינו צריכים לענות על השאלה, מי יאמר שאול אם לא חלינו? אני הייתי מצפה, מה זה מי יאמר? הקדוש ברוך הוא בחר בו. זה מה שצריך להגיד להם, אתם מורדים בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בחר בו. ולא כך נאמר, מה נאמר? תנו אנשים ונמיתם, אז שאול יש לו ג'סטה, לא יומת איש, כי היום עשה אדוני תשועה בישראל. ויאמר שמואל אל העם, ללכו ונלכה הגלגל, ונחדש שם המלוכה. אני רוצה לדבר על שני מושגים, ואני חושב שהם יפתרו לנו המון בעיות. יש מושג אחד, בחירה. ויש מושג שני, המלאכה. בחירה והמלאכה זה לא שני, זה לא דבר אחד. השם בוחר את המלך, דרך אגב, בחירה והמלאכה זה דבר אחד, אצלנו שיש בחירות, אז באופן טבעי, זה שאנחנו בחרנו את ראש הממשלה, ממילא הוא נהיה ראש ממשלה. אז ממילא הבחירה והמלאכה, זה דבר אחד, גם אצלנו יש איזושהי סיטואציה בירוקרטית של תהליך, אבל עקרונית והשבעה וכל מיני דברים, אבל עקרונית הבחירה, לא כך כאשר הקדוש ברוך הוא בוחר, אין מלך בלי עם, הקדוש ברוך הוא בוחר, והעם הוא הממליך, כלומר מלך הוא בכוח העם. עכשיו עומד בפנינו שאלה שאני מעלה אותה כרגע ועדיין לא פותר אותה, מה קורה כאשר העם ממליך מלך ברצון של 100% שלא על פי נביא? האם יש למלך מעמד של מלך, או שאין למלך מעמד של מלך? אתם מבינים מה אני שואל? מה זה מלך? כלומר, זה שאני אומר שמי ממנה, זה לא אומר שזאת מלכות. ואסביר את כוונתי למה הנקודה הזאת חשובה מאוד. כאשר בהמשך אנחנו נראה דיונים, ואתם למדתם את הדיונים האלה, האם נביא מעכב או נביא לא מעכב, לא מתייחסים לפרשת המלך מצד כללי פרשת המלך. אם אני מגדיר כמו שאני מגדיר, מלכות זה מי שהעם בוחר. סליחה, זה מי שהעם ממליך. והתורה אומרת, אשר יבחר אדוני אלוהיך. אם העם ממליך מלך, קודם כל ברצון, לא מלך שמשתלט על העם. אם העם ממליך מלך, אז יכול להיות שהמלך הוא מלך, גם בלי נביא. זה לא כי זה לא מעכב,
זה לא עניין לא מעכב, התורה מציירת ציור אידיאלי, אבל הגדרת מלכות זאת הגדרה מוחלטת, אולי אפילו יש בה מימד של שפה חילונית. בהמשך נראה, אולי יש פה מלכים ברמות שונות. זה מה שהיה אצל שאול. מה היה אצל דוד? ריטואל דומה ולא זהה לגמרי. יאמר אדוני שאול, עד מתי אתה מתאבל אל שאול ואני מאסתיו ומלוך על ישראל? מלא קרניך שמן ולחש לך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. קודם כל, אם דיברנו בשיעור הקודם על רשות, מצווה, לי מלך. אי אפשר לבוא ולומר שזה מלכות בדיעבד. דברי הברבנה לא מתחילים בכלל. פשד הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, ראיתי בבניו לי מלך, אי אפשר לקבל את דעת הברבנל. זה ממש מנוגד לפסוקים, זה דברים קשים מנסו. ואז יש פה את כל הסיפור שאני לא מדי. ואז ואומר, שלום, לסבור לנו, באתי, התקדשו ואתם איתי בזבח, ויקדש את ישי ואת בניו ויקרא להם לזבח. ראי בבואם וירא את אליהו ואומר, אך נגד אדוני משיחו. ומרנה אל שמואל, אל תבט אל מראהו ואל גבוה קומתו. גבוה קומתו. כי מאסתיהו, כי לא אשר יראה אדם, כי אדם יראה לעיניים, ואדוני יראה ללבב. דרך אגב, תשימו לב שכל הזמן, או מלך או מאיסה. ריבונו של עולם, לא יכול להיות אדם שאני לא מואס בו, אבל הוא לא המלך. זה ממש מדהים. מי שלא, אני מואס בו. בסדר, לא בוחרים בו, אז מה, אז צריך למאוס בו? ויקרא, אני מוכן לסביר את זה, אבל לא כרגע. ויקרא ישי לבן אדם ויעבירו לפני שבוע ואומר, גם בזה לא בחר אדוני. מי אומר? שמואל, אין פה מאיסה, כי הקדוש ברוך הוא המואס. ויעבר ישי שם, ואומר, גם בזה לא בחר אדוני. תשימו לב, אבל כל הזמן המנטרה היא בחר אדוני, היא, זהו שתי המילים שמופיעות בתורה, אשר יבחר אדוני. ולכן יש פה את שני הדברים, ויעבר ישי שבעת בניו לפני שמואל ואומר שמואל ישי, לא בחר אדוני באלף, ואומר שמואל ישי, תמו הנערים, עוד שער קטן והנה רואה בצון. ואומר שמואל ישי, שלחה וכחנו כי לא נסוב עד בואו פה. וישלח ובאו ואדמוני, עם יפה עיניים וטוב רוי. ויאמר אדוני, קום משחהו כי זה הוא. וכך שמואל את קרן השמן, נמשך אותו בקרב אחיו. ותצלח רוח אדוני אל דוד מהיום ההוא ומעלה. ויקום שמואל וילך הרמתה. קודם כל יש פה משיכה שונה ממשיכת שאול. משיכת דוד היא בקרב אחיו. אצל שאול לא כתוב בקרב אחיו. במידה מסוימת זה איזה משחק בין קודש בריחו, שמואל ושאול. אחרי זה הוא בא ומספר, בא ומציג אותם בפני העם. אבל פה כבר המשיכה היא בקרב אחיו, שזאת נקודה מאוד מרתקת. ויש, בשניהם יש מכנה משותף, רוח השם שורה עליהם אחרי משיכת הנביא. ויקום שמואל וילך הרמתה. ולא סתם רוח השם, רוח אדוני שרה מעם שאול, וביעתתו רוח רעה מאת אדוני. תשימו לב, המלך צריך שיהיה בו רוח השם. מלך שנמשך על ידי הנביא, יש בו רוח השם. איך הוא נקרא? איך דוד קורא לשאול? משיח השם. אמנם כאשר הוא קורא לו משיח השם, כבר שרה ממנו הרוח, כי כבר בשלב הזה שר הרוח. ואז יש פה את הסיפור של רוח רעה, רוח אלוהים רעה מבעתתך, יבקשו איש יודע מנגן בכינור, ויבוא עליך רוח אלוהים רעה וניגן בידו וטוב. איש מטיב לנגן, ויען אחד מנגן ואומר, ראיתי בן לישי בית הלחמי, יודע נגן וגיבור חיל ואיש מלחמה, ונבון דבר ואיש תואר, ואדוני אימו. וישלח שאול מלאכים אל ישי ויאמר שלחה אליי דוד בנך אשר בצון ויקח ישי וכולי.
ויאמר דוד אל שאול ויעמוד. אני הייתי מצפה שאם היו באים לדוד, אורי לו בוא להיות הנגן של שאול, בשביל להוציא אותו מהרוח הרעה, רוח אלוהים רעה, ואומר מורה ורבותיי, אני מלך. יש רוח רעה לשאול, הגיע הזמן של ההחלפות, שאול לא המלך, מה פתאום שאני אלך לנגן? ואין, מכאן מוכח בעליל, מי שממנה את המלך זה לא הנביא. מי שממנה את המלך זה גם לא השם. אבל פי שבתפילה אנחנו רואים ממליך מלכים, זה במישור הידיעה, זה מושג אחר. במישור המעשי, מי שממנה את המלך זה עם ישראל. מי שבוחר את המלך זה השם. זה שני מושגים שונים, בחירת המלך ומינוי המלך. בכל דפי המקורות יש טעות, כולל דפי המקורות שלי, שכתבתי מי ממנה את המלך. ואני חושב שהמילה הזאת, מי ממנה את המלך, היא טעות. מי ממנה את המלך היא תשובה אחת בלבד. עם ישראל ממנה את המלך. אין מי שאומר שנביא ממנה מלך. נביא לא ממנה מלך. לגבי סנהדרין, תכף נראה. נביא לא ממנה מלך. אני עושה כרגע לפי הפסוקים. הרב נריה, אתה מסכים איתי לזה בפסוקים? אז ישר כוח, אז אתה יותר מתוקן ממני. אז אתה יותר מתוקן ממני. הביקורת היא עליי. לא, לא, אני לא דיברתי על הרמב"ם, דיברתי על הפסוקים. לא, לא, ממש לא. אתה צודק, אני איתך לגמרי, לא רק רמב"ם, אני אביא בהמשך עוד דברים. אבל קודם כל, אני חושב שההגדרה הזאת היא חשובה מאוד לדיון בהמשך. אם אנחנו לא נגדיר את זה ככה, נסתבך, ובהמשך אנחנו נחיה באיזה קרחצים, ולא בצורה נכונה. אז אני הייתי אומר שדוד צריך להגיד, תקשיב, אני מלך, מה פתאום הוא הולך לנגן? כי הוא איננו מלך. הוא נמשך בתור פוטנציאל של מלך. עכשיו צריך תהליך של בחירה. אני לא עוסק בכל השאר. אצל דוד המלך זה מרתק. זה שונה באופן מוחלט ממלכות שאול. מדוע זה שונה באופן מוחלט ממלכות שאול? כי מלכות דוד, איפה היא מתחילה? איפה היא מתחילה? חברון, פה. אבל זה לא סתם שהיא מתחילה בחברון. היא לא על כל עם ישראל. זה תהליך. זה צמיחה. כלומר, יש פה לא סתם שהעם בוחר. אצל שאול זה היה תהליך מאוד. עם ישראל ביקש, בגלל שעם ישראל ביקש, אמרת, שים עליי מלך, אז באמת, שאול מושך, אחרי זה אומרים יחי המלך, ואחרי מלחמת עמון מחדשים את המלוכה. אצל דוד אנחנו רואים כבר אצל דוד המלך תהליך אחר, תהליך ממש של צמיחת קרן דוד. הוא מתחיל בחברון, יש פה תהליך, זה המקום החשוב שאנחנו חיים בו, שיש בו הצמחת מלכות בית דוד, ולנו יש אחריות גדולה להנחיל את כל התורה של משיח בן דוד, את כל המשמעות של כל התהליך הזה. ויבואו אנשי יהודה והמשכו שם את דוד למלך על בית יהודה, ויגידו לדוד למור, אנשי יבש גלעד אשר קברו את שאול. ממש מרתק. למה ממש מרתק? כי יש שתי משיכות אצל דוד המלך. משיכה אחת של שמואל הנביא, שמושר אותו בקרן, משיכה שנייה, שאנשי יהודה מושכים את דוד למלך על בית יהודה. משיכה, זה לא כמו מופיע אצל שאול. יש אפילו משיכה עם ישראל, שזה ממש מרתק. ואז ואבנר בנר, שר צבא אשר לשאול, לקח את תשבושת, ועברי המחניים והמליכהו על הגלעד, ואל האשורי, ואל ישראל, ואל אפרים, ועל בנימין, ועל ישראל כולה. מה עושה אבנר בנר? אבנר בנר, שהוא שייך לשאול, ממליך את בנו של שאול, את איש בושת בן שאול, הוא ממליך אותו, ועברי המחניים והמליכהו על הגלעד. גם דוד יש למלאכה, ואבנר, אין המלאכה. למה? סליחה, אין נביא. מה הסיבה שאצל איש בושת, לא אצל אבנר שממנה, אין נביא? אין נביא כי אין צורך בנביא. כי מלך, בן מלך, שממשיך את המלוכה, לא צריך למשוך אותו. ואם לא צריך למשוך אותו, אנחנו יודעים מי המלך, יודעים מי הבחירה, מי צריך לבחור אותו, עם ישראל. האם באמת עם ישראל בחר אותו, זאת שאלה גדולה, אם אבנר בנר, שר הצבא, מושך אותו, וזה באמת, בוודאי בעולם הקדמון,
מה קרה כאשר היה מהפכות ומעברים, כאשר שר הצבא, לפעמים זה היה גורר את העם, ולפעמים לא, תלוי במציאות. ואז בן שנה ישבושת בן שאול ומלכו על ישראל, ושתיים שנים מלך, אך בית יהודה היו אחרי דוד. תשימו לב שאת את ישבושת רואים כמלך. רק מה אומרים לנו? לא כולם הלכו אחריו. בית יהודה היו אחרי דוד. כלומר, יש לנו פה ממש חלוקה, חלוקה מאוד מאוד ברורה יש לנו פה בעם ישראל, והנביא נעלם לחלוטין. ואז מספר ימים אשר דוד מלך בחברון על בית יהודה 7 ו-6 חודשים, ואז הוא עובר מבית יהודה ומולך על כל עם ישראל. אני לא נכנס לכל הפרטים של שבטי ישראל, אבל מה שאני למד, הן מאיש בושת ובסגנון אחר ממרד אבשלום. ויעש לו אבשלום מרכבה וסוסים ו-50 איש רצים לפניו. והשכים אבשלום ועמד על יד דרך השער, ויקרא אשר יהיה לו ריב לבוא אל המלך למשפט. ויקרא אבשלום אליו ויאמר, אי מזה עיר אתה, ואומר, מאחד שבטי ישראל עבדך. וכך הוא לאט לאט קונה את עם ישראל. ויאמר אבשלום, מי סימני שופט בארץ? ועלה יבוא כל איש אשר יהיה לו ריב ומשפט ויצדק דיו. והיה בקרוב איש להשתחוות ושלח את ידו, ויעש אבשלום כדבר הזה לכל ישראל אשר יבואו למשפט אל המלך. ויגנב אבשלום את לב דוד. ואז הוא עושה הונאה לאביו עם הנדר, וישלח אבשלום מרגלים בכל שבטי ישראל למור, כשומחם את כל השופר ואמרתם מלך אבשלום בחברון. אנחנו רואים פה ביחס לאבשלום, המלכה בלי נביא שיש במרד, אבל המלכה בלי נביא. האם זאת הייתה המלכה בכוח? אני לא חושב שהיא הייתה המלכה בכוח, כי הוא מכין תשתית, הוא מכין את העם, שהעם יהיו איתו, ולכאורה העם איתו. והעם הולך ורב את אבשלום. כאשר הוא לוקח את אחיתופל הגילוני, יועץ דוד מעירו מגילו, והיה קשר אמיץ, והעם הולך ורב את אבשלום. ויבוא המגיד אל דוד למור, היה לב איש ישראל אחרי אבשלום. ויאמר דוד לכל עבדיו אשר איתו בשלם, קומו ונברכה, כי לא תהיה לנו פליטה מפני אבשלום. האם בשלב הזה דוד המלך הוא מלך? הגמרא באוריות אומרת, בנפקמין ההלכתית, שאני מוכן לדון בה, אבל הגמרא אומרת, היא מבטאת לנו משהו, שבאותה תקופה, אם הוא היה חוטא, אין לו דין להביא חטאת נשיא, שהיא חטאת של המלך. מה זה אומר? הרי לכאורה הוא מלך. אם הוא מלך, אז הוא צריך להביא חטאת נשיא. התשובה, אין דבר כזה מלך בלי עם. אם העם לא ממליך, הוא לא מלך. ואם העם עוזב את המלך, אז הוא מאבד את המלכות שלו. ולכן כרגע דוד המלך הוא לא מלך. ומי מלך? אבשלום מלך. אני רוצה להסביר דבר יסודי. מלך זה כאשר העם ממליך. נביא זה שליח האל להגיד את דברו. זה נביא. דוד מי מינה אותו? נביא. אבשלום מי מינה אותו? המרד. מי זה המרד? העם מינה אותו. דוד באותה תקופה, מה היה לו? איזה מעמד היה לו? לא של מלך. היי, הנביא מינה את דוד המלך. היי, העם קיבל אותו. נכון, העם קיבל אותו, והעם עזב אותו בזמן מרד אבשלום. כלומר, הגדרת מלכות אינה קשורה לנביא, לעניות דעתי, מבחינת הפסוקים. המציאות האידיאלית שהנביא אומר מהי בחירת השם, אבל אם אומה בכלל ועם ישראל בפרט ממנים אדם, הוא מוגדר כמלך. אנחנו נצטרך שבוע הבא לדון בסמכויות המלך. האם כל הסמכויות ההלכתיות וכל דיני ההלכה של המלך
יהיו קיימים גם אם זה מלך שהומלך רק על ידי העם. כלומר, לדוגמה, האם הוא צריך להביא חטאת נשיא? אני לא בטוח שלא, אבל אני אומר, זה נושא לדיון, ויש עוד הרבה נושאים נפקמינות שאני לא רוצה לדון בהם, כי לא עסקנו בהם. אבל מה שאני מסדר עכשיו, זה הגדרה שמלכות אינה מוגדרת על ידי נביא. וממילא מינוי מלך נעשה על ידי העם. על מנת שהמלך יהיה מלך עם רוח השם, כפי שהיה אצל שאול בתחילתו, כפי שזה עבר לדוד המלך עם רוח השם שנעשית על ידי הנביא, יש צורך שהשם יבחר אותו. האם יכולה להיות מציאות בהיעדר נביא שיהיה מלך עם רוח השם? נדון בהמשך. כרגע עדיין אין לנו, מכיוון שכרגע מדובר ברמה מסוימת, שאבשלום זה נגד הנבואה. למה אבשלום זה נגד הנבואה? כי הנביא אמר שהשם בוחר בדוד, ובחירת אבשלום הייתה מנוגדת לבחירת השם. אבל האם לאבשלום בזמן המרד היה מעמד של מלך? התשובה כן, כי העם נמצא איתו. אני אפילו מוכן לומר יותר מזה. השאלה ביחס לאיזה דינים? כאשר התורה אומרת, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי, זה איסור. מה יהיה אם שמו איש נוכרי? מה קורה ששמו את אגריפס המלך? האם יש לו מעמד של מלך? שאלה, תרשו לי לא לענות על זה כרגע. עכשיו, איך ממנים את שלמה? אז יש פה באמת סיפור של אבשלום, סיפור של אדוניהו שהוא מתנסה למור, אני אמלוך, ואז עושה לו רכב ופרשים ו50 איש רצים לפניו. כלומר, מי שרוצה להיות מלך, מה הוא עושה לעצמו? רכב, פרשים ו50 רצים לפניו. זה אדם שרוצה להיות מלך, ככה הוא עושה. ולא הצבא אביו מימיו למה מדוע ככה עשית. וגם הוא טוב תור מאוד. ואותו ילדה אחרי אבשלום. אז יש פה איזושהי אופציה. ואז הוא מנהל עם יואב בן צרויה, עם אביתר הכהן וצדוק הכהן. שוב יש פה ניסיון לאיזושהי לא בדיוק הפיכה, מכיוון שדמיד נמצא בסוף ימיו, בשלהי ימיו, אבל יש פה ניסיון שהוא יהיה הורש. ואז ויזבח אדוניה על צון ובקר ומרים אבן הזוחלת, אשר אצל אין רוגל, ויקרא את כל אחד בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך, ואת נתן הנביא ובניהו ואת הגיבורים ואת שלמה אחיו, לא קרה. לא רק שאין פה נביא, אלא יש פה מידור הנביא מבחירת אדוניהו. זה לא בהכרח גרוע, כי זה לא שונה מאיש בושת, כי הוא צאצא של דוד. ואם הגדרת מלכות זה מלך בן מלך, אבל יש פה מידור של נתן הנביא. ברור שמידור הנבואה לא יהיה בזה רוח השם. וכל זה היה מאחורי גבו של דוד, ואדוננו דוד לא ידע, ואז יש את העצה של אמו של שלמה, לכי ובואי למלך, ואמרת אליו, אלו אתה אדוני, נשבעת, עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחריך ומילאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך, והמלך זקן מאוד, אבישג השונמית, ותיקות בת שבע, יש פה את כל הסיפור, והנה אדוניהו מלך, והיזבח שור, והכשחוב אדוני המלך, והייתי אני ובני שלמה חטאים. ואז מגיע נתן הנביא. ואתה הנביא, אתה אמרת אדוניהו ימלוך אחריו, הוא יושב על כסאי. כי ירד היום ויזבח שור, ולי אני עבדך ולצדוק כהן ולבניו בן יהודה ולשלמה עבדך, לא קרה. אם מת אדוני המלך נהיה הדבר הזה ולא הודעת את עבדך, מי יושב על כסא אדוני המלך רב? הוא שואל אותו, ויד המלך דוד ואומר, קראו לי לבת שבע תבוא לפניי. לכאורה, תשימו לב, נתן הנביא לא אומר לו, תשמע, אין לך מנדט למנות את אדוניהו, כי לא שאלת אותי. מה הוא שואל אותו? האם אתה במאי של המלכת אדוניהו, זה מה שהוא שואל אותו. הוא לא אומר לו למה לא שאלת אותי. הוא מספר לו את הדרמה שהדירו את כולם. האם אתה עשית את זה? אם אתה עשית את זה רשמית, זה חלק מהגדרת המלוכה, שבן מלך מושל. זה מה שהוא שואל אותו. הוא לא אומר לו למה לא קראת לי שאני אמליך.
ואז הוא קורא לצדוק הכהן, לנתן הנביא, לבני הבן יהודה, ואומר להם, קחו עמכם את עבדי אדונכם, והרכבתם את שלמה בני על הפרדה אשר לי, והורדתם אותו לגיחון, ומשר אותו שם צדוק הכהן, ונתן הנביא למלך על ישראל. קודם כל יש פה משיכה, משיכה על פי מה שנראה בהמשך זה בגלל המחלוקת, ומי מושך אותו? צדוק הכהן ונתן הנביא. יש פה משיכה של הנביא, יש פה משיכה של הכהונה, האם צעיר דווקא גם כהן וגם נביא, או שכך היה סיפור המעשה, אני לא יודע, אבל אני יודע דבר אחד, שמלך בן מלך יכול למלוך, אני יודע דבר אחד, שאם העם מקבל מישהו, הדפקטו, הוא מוגדר כמלך, גם אם זה נעשה נגד בחירה אלוקית, זה לא אומר שיצא מזה דברים טובים, אבל האדם הזה, אם העם רצה בו, יש לו מעמד של מלך, דוד המלך, בזמן שהעם לא איתו, הוא לא מלך, אין מלך בלי עם, אין דבר כזה, הגדרת מלוכה זה שהעם ממליך, אשר יבחר זה את מי העם ממליך, הוא צריך להמליך את מי שבוחר השם, אבל גם אם הוא צריך לבחור את מי שבוחר השם, אם הוא בוחר מישהו אחר, הוא מוגדר כמלך, זה פשטי המקראות בנביאים. עכשיו בואו נראה מה קורה בפיצול המלוכה. ויעש שלמה הרע בעיני אדוני, ולא מילה אחרי דוד, אחרי אדוני כדוד אביו, דברים חדים כתר, ואז הוא בונה במה לכל הנשים הנוכריות שלו. ויאמר אדוני לשלמה, יען אשר הייתה זאת עמך ולא שמרת בריתי וחוקותיי אשר ציוויתי עליך, קרוע אקרא את הממלכה מעליך ונתתיה לעבדיך. אך בימיך לא יסנה למען דוד אביך, מיד בנך אקראנה. תרשו לי לא לדון בזה, זה סוגיה קשה. רק את כל הממלכה לא אקרא, שבד אחד אתן לבנך למען דוד עבדי ולמען ירושלים אשר בחרתי. תשימו לב שזה מרתק. יש אשר יבחר השם, ירושלים זה מקום אשר יבחר השם, הבחירה היא המרכיב המרכזי במלכות וירושלים, ואז יש פה את כל הסיפור שאני מדלג עליו, וירובעם בן נבט אפרתי, אשר עמו צרועה אישה אלמנה, ואיש ירובעם גיבור חיל, ויפקד אותו לכל סבל בית יוסף, ויהי בית ההיא וירובעם יצא מירושלים, וימצא אותו אחיה שלו נהיה נביא בדרך, והוא מתכסה בשלמה חדשה, ושניהם לבדם בשדה, ויתפוס אחיה בשלמה החדשה אשר עליו, ויקרא 12 קראים, ואומר לירובעם, קר לך 10 קראים, כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אני קורא את המלאכה מיד שלמה, ונתתי לך 10 שבטים, והשבט אחד יהיה לו למען עבדי דוד ולמען ירושלים אשר בחרתי, שוב חוזרים על הבחירה. יען אשר עזבוני, לא הלכו בדרכי, ולא אקח את כל הממלכה מדוד, אשר בחרתי אותו, אשר שמר מצוותיי, לקחתי את המלאכה בני יום, נתתי עליך, הכל בביטוי נתתי, ולבנו אתן שבט אחד, ואותך אקח ומלכת בכל אשר תהווה נפשך, והיית מלך הישראל. היה אם תשמע את כל אשר הצווקה והלכת בדרכי ועשית ישר ביני לשמור חוקותיי ומצוותיי כאשר עשה דוד עבדי, והייתי עמך ובניתי לך בית נאמן כאשר בניתי לדוד ונתתי לך את ישראל וענה את זרע דוד למען זאת אך לא כל הימים. יש פה המלכת ירובעם שונה בתכלית מדוד ושאול. הדומה, בשניהם יש נביא. בשניהם יש נביא. אבל אין משיכה. הנביא כאן, שנותן לו את כל הבשורה שהשם ייתן לו, ולא רק זה, אלא הוא גם נותן לו אופק מלכותי. והיה, אם תשמע את כל אשר הצווקה, והלכת בדרכי ועשית ישר בעיניי לשמור חוקותיי ומצוותיי כאשר עשה דוד עבדי, והייתי עמך ובניתי לך בית נאמן כאשר בניתי לדוד,
ונתתי לך את ישראל. רובם בנבט מקבל פה איזשהו אופק, אף על פי שזה רק 10 שבטים, אבל יש לו איזשהו אופק שהוא המלך על ישראל, אם הוא יתנהג כמו דוד עבדי, אבל אין משיכה. וחסר עוד משהו, אין את רוח השם שהייתה אצל דוד, ואין את רוח השם שהייתה אצל שאול. שני דברים חסרים, חסר משיכה וחסר רוח. אבל יש מלכות. ואז רחבעם מולך תחתיו, רחבעם מולך תחת שלמה, ללא מינוי, כי זה חלק מהגדרת המלוכה, ויש פה את כל המשך המינויים, שברשותכם לא יתעכב עליהם, אבל אנחנו רואים שמינוי של נביא יוצר מציאות אופטימלית בצורה מאוד גדולה, מינוי בצורה מאוד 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 גדולה, ומצד שני יש מציאות של מלכות בלי נביא. ישנה מציאות של מלכות בלי נביא. עכשיו בואו נעבור ונראה מי ממנה בספרות התנאים. מה יש בספרי? שום תשים מת מנה אחר תחתיו, מלך ולא מלכה, זה לא ענייננו, אשר יבחר אדוני אלוהיך בו על פי נביא. מדרש הלכה מובן מאוד מאוד. למה מובן מאוד מאוד? קראנו כל כך טוב את הסיפור על דוד, קראנו כל כך טוב את הסיפור על שאול, ואפילו הסיפור על ירובעם בן נבט, שמתחיל שושלת חדשה, תמיד היה לנו נביא, ולכן כתוב על פי נביא. בתוספתא, אין מעמידים לא מלך ולא כהן גדול, אלא בבית דין של 71. אם אני מנתח את התנאים בניתוח של ביקורת, יש פה מחלוקת בין הספרי לבין התוספתא. בספרי נביא, בתוספתא בית דין של 71. האם הם חולקים האחד על השני או לא חולקים? הרמב״ם, כפי שנראה בהמשך, יצר סינתזה בין התוספתא לבין הספרי. אבל אנחנו קודם כל צריכים לשאול, אם זה כל כך יפה הסינתזה של הרמב״ם, מדוע בתוספתא לא כתוב נביא? ומדוע בספרי לא כתוב בית דין של 71? אם אתה באמת מרכיב את שניהם, אז בואו ננסה להסביר את הדבר הזה בשני אופנים. לפני זה בואו נראה את מדרש התנאים. אשר יבחר אדוני אלוהיך בו על ידי נביא, כמו שנאמר בשאול, הראיתם אשר בחר בו אדוני, וכמו שנאמר בדוד, ויבחר בדוד עבדו. מדרש הספרי, שהוא מבית מדרשו של רבי עקיבא, מדרש תנאים, שגם הוא מבית מדרשו של רבי עקיבא, שניהם אומרים על פי נביא, וברמה מסוימת אין לי צורך להסביר את הנביא, מכיוון שאומנם בתורה כתוב אשר יבחר אדוני, ולא מפורט מה זה אשר יבחר אדוני, אבל בנביאים מפורט מה זה אשר יבחר אדוני, ולכן כתוב על פי נביא. ולכן כתוב על פי נביא. אם אני אומר שזה מחלוקת, מה עומק המחלוקת? אם אני אומר סנהדרין, אינני חושב שסנהדרין קשה על התורה, כי בתורה כתוב אשר יבחר השם, אנחנו לא יודעים מה זה אשר יבחר השם. ואם אתה אומר שבנביאים אצל דוד ושאול זה היה על פי נביא, מי אמר שזאת הלכה? כך היה סיפור המעשה. מי אומר שזה הלכה לדורות? זה לא הלכה לדורות. ואפילו אני רוצה להתחיל בביאור התוספתא, ולא בביאור הספרי. כי את הספרי ומדרש תנאים אני לא צריך להסביר. הספרי ומדרש תנאים, מה אומרים? נביא, יש לי פרשיות. אין לי מה להסביר, זה מאוד מאוד פשוט. איך נביא מסביר אשר יבחר השם? זה גם פשוט. אין לי מה להסביר, זה לכאורה פשוט. אם אני צריך להסביר, זה צריך להסביר את התוספתא.
בזמן התנאים, מוריי ורבותיי, לא היה נביא. וכאשר התנאים כותבים את ההלכות שלהם, הם צריכים לכתוב הלכות שניתן לממש אותם. ואם אין נביא, יכול להיות שהתוספת באה ואומרת, יש דין אשר יבחר אדוני, יש דרכים שונות לבחירת השם. בזמן שיש נביאים, אנחנו זקוקים לנביא. ובזמן שאין נביאים, הסנהדרין הם אלה שממנים את המלך. ואז אם אני מסביר את זה כך, זה לא מחלוקת, אלא יש אשר יבחר אדוני, ויש אופנים שונים שבהם אפשר לקבוע איך השם בוחר. אופן אחד זה בזמן הנבואה על ידי נביא, אופן שני בדרך אחרת. אלא תשאלו אותי, אם הדברים שלך כה יפים, מדוע במדרש תנאים ובמדרש ספרי, שגם הוא היה בזמן התנאים, הם מדברים על נביא? יכול מאוד להיות שיש פה סרטוט של תורת הגאולה כאשר תחזור הנבואה לעם ישראל. ויכול להיות שבבית מדרשו של רבי עקיבא, שראו את האופק הגאולי, אז הם ראו שמה שהיה אצל דוד, אצל שאול, כאשר זה יחזור, יהיה נבואה. יכול להיות, אבל יכול להיות שיש פה מחלוקת. הספרי ומדרש תנאים אומרים, אשר יבחר השם זה לא סנהדרין. יבחר השם פירושו שהשם הוא הבוחר, בצינור מלמעלה למטה. סנהדרין זה לא צינור מלמעלה למטה, אלא זה צינור מלמטה למעלה. לפני זה אפשר להבין באופן אחר. סנהדרין זה עם ישראל, ונביא לא מעכב. ולכן חייבים לשאול את עם ישראל. איך אפשר לשאול את עם ישראל? שואלים את הסנהדרין. ולזה יש לי ראיה מוחצת מהרמב״ם בהלכות תרומות בפרק הראשון. הרמב״ם בהלכות תרומות בפרק הראשון, כאשר הרמב״ם בא להסביר מה זה כיבוש רבים, אז הוא אומר מדעת כל ישראל, רוב ישראל. ושהוא בא להסביר על דוד המלך, מדוע סוריה היא כיבוש יחיד, אז הוא אומר, אף על פי שזה היה על פי בית דין הגדול, שאלו גדולי האחרונים, תכלית הרמב״ם, או ששואלים את עם ישראל, או ששואלים בית דין הגדול. פעם אחת אתה כותב עם ישראל, פעם שנייה אתה אומר בית דין הגדול. הסברנו את זה בהסבר שהוא ודאי ההסבר האמיתי, שבמהות שאנחנו מדברים על קדושת ארץ ישראל, עם ישראל הוא המקדש. אבל איך עם ישראל מקדש? על ידי סנהדרין המאחדים ומייצגים את עם ישראל. לכן בהלכה הראשונה בפרק הראשון בהלכות תרומות, שהוא מדבר על המהות, הוא מדבר על עם ישראל. אבל כאשר הוא מדבר על הפרקטיקה, הוא מדבר על הסנהדרין. ויכול להיות, יכול להיות, אני לא בטוח שאני צודק בכלל, יכול להיות שמה שנאמר סנהדרין זה לא מצד אשר יבחר השם, אלא זה מצד עם ישראל. אבל זה לא נראה לי, ההסבר הזה. אני לא בטוח שהוא לא נכון, אבל נראה לי פחות. למה? כי אני הייתי מעדיף לומר שאשר יבחר השם נאמר גם על הסנהדרין. ומדוע אשר יבחר השם נאמר גם על הסנהדרין? כי סנהדרין אינם רק ייצוג עם ישראל. סנהדרין הם מייצגים את דבר השם. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, כי סנהדרין הם מבצעים את דבר השם. סנהדרין יושבים בלשכת הגזית, חציה בקודש וחציה בחול, פתח פתוח לה לקודש, פתח פתוח לה לחול. סנהדרין יונקים את כוחם לייצג את דבר השם מעם ישראל. לכן אשר יבחר אדוני אלוהיך, גם סנהדרין זה אשר יבחר אדוני אלוהיך. אלא שישנה מחלוקת, ולכן אני חושב שהתוספת שאומרת סנהדרין, סנהדרין זה דרך לאשר יבחר אדוני. ולכן יש שתי דרכים לאשר יבחר אדוני. דרך אחת היא סנהדרין, דרך שנייה זה נביא. אבל זה לא מספיק. ישנה מחלוקת אחרת שיכולה לבאר לנו את הדבר טוב יותר. כידוע, כתוב במשנה שלמלחמת הרשות לא מציעים אלא על ידי בית דין הגדול. וכך מכריע הרמב״ם. הרמב״ן אומר, על פי גמרא, שלא מספיק בית דין הגדול, צריך גם אורים ותומים, מה שלא כתוב במשנה. מה שורש מחלוקת הרמב״ם והרמב״ן? נסביר שני הסברים. פעם הסברתי, ואני חושב שטעיתי,
שמלחמת הרשות, לפי הרמב״ם צריך לשאול את עם ישראל, ולפי הרמב״ם צריך לשאול גם את עם ישראל וגם את קודש הבריחו. אם זה ההסבר, אז שאלת הסנדרין, סליחה, מינוי מלך על ידי הסנדרין, הוא מינוי עם ישראל ולא אשר יבחר אדוני. ולא נראה לי הסבר הזה כמו שאמרתי לכם. אני חושב שההסבר הוא אחר. יש שני צינורות לגילוי דבר השם. צינור אחד לגילוי דבר השם הוא מלמעלה למטה. הוא צינור הנבואה. צינור שני לגילוי דבר השם הוא מלמטה למעלה. הוא צינור של בית דין הגדול של זקני ישראל. עומדת שאלה למלחמת הרשות, האם אפשר להסתפק רק בצינור מלמטה למעלה, או שיש צורך גם לצינור של אורים וטומים ששואלים אותם, שברמה מסוימת זה דומה לצינור הנבואה, השאלה באורים וטומים. הרמב"ן אומר צרת שניים, לא צריך להגיד שלפי הרמב"ן אחד זה עם ישראל ואחד זה קודש הבריחו. שניהם זה קודש הבריחו, אבל גילוי דבר השם, יש גילוי שהוא מלמעלה למטה, ויש גילוי שהוא מלמטה למעלה. אם כנים הדברים, יכול להיות שמה שעומד מאחורי המחלוקת, שמה זה אשר יבחר אדוני? אשר יבחר אדוני זה על ידי סנדרין, ואם זה על ידי סנדרין, אין לנו כלל וכלל שאלה מדוע כתוב, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי. כי אם זה על ידי צינור מלמטה, אתה יכול להטות למה שאתה רוצה, השאלה לא מתחילה בכלל. אבל אם זה על ידי נביא, תעמוד בפנינו השאלה שמיד נענה עליה, מדוע כתוב, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי, ואז מחלוקת התוספתא והספרי, היא מחלוקת האם מלך ממנים בגילוי דבר השם של צינור ישר, או בגילוי דבר השם של סנדרין. אם זה בגילוי דבר השם של צינור ישר, תעמוד בפנינו שאלה שלא תוכל לתת עליך איש נוכרי, ומיד נענה על השאלה, אם זה בגילוי מלמטה אחר, ודעת הרמב״ם, שיצר סינתזה בין הספרי לתוספתא, סובר שמלך צריך למנות גם על ידי הסנדרין, וגם על ידי הנביא. אני זקוק לשילוב של שני הדברים. ברור שהכוח של הסנדרין בצינור החוכמה, הוא יסודו יונק את קרום מעם ישראל. לא אמרתי שאין פה עם ישראל. לא, זה יפה מאוד, שאתם אומרים, מעמידין, זה כמו לכו ונלכה גלגל ונחדש שם המלוכה. אז המקום של המינוי, הוא לא צריך לקרוא לכל עם ישראל. הטקס של המינוי הוא בבית דין, והתוספתא בכלל לא עוסקת בבחירה. וזה פתרון יפה, זה ודאי לא נכון ברמב״ם, אבל בהסבר התוספתא והספרי, שהם לא בהכרח חולקות, אני מקבל את ההסבר הזה בצורה מאוד ברורה. עכשיו ברור שהשאלה שעומדת בפנינו היא שאלה, מה קורה כאשר אין? הרמב״ם נמצא בכמה מקומות. הרמב״ם בהלכות מלכים כותב, אין מעמידים מלך תחילה. צריך לדון מה זה תחילה. אלא על פי בית דין של 71 זקנים ועל פי נביא, שניהם על פי. כיהושע שמינה הוא משה רבינו ובית דינו. וכשאול ודוד שמינה אותם שמואל הרמתי, ובידינו. הדברים ברורים ברמב״ם שצריך את שניהם, הסברנו את שיטת הרמב״ם, מהי הרכבה של שניהם, וברור שלשיטת הרמב״ם עומד בפנינו שאלה גדולה, מה קורה שאין סנדרין, מה קורה שאין נביא, האם אין בכלל מלכות, והשאלה הזאת היא שאלה גדולה, לא על מלך בן מלך שמונה על ידי נביא, אלא בחידוש מלוכה. ופה צריך לדון, הרמב"ם אומר, אין מעמידים מלך תחילה. מה זה אין מעמידים מלך תחילה? אפשר לבאר את המונח תחילה בשני אופנים. אופן אחד, תחילת המלכות. כלומר, שיש לנו משיח בן דוד, תחילת המלכות, הוא מחייב אותנו שזרע דוד בהתחלה יהיה על ידי נביא. אחרי זה לא צריך. אבל אפשר להבין גם כן, אין מעמידים מלך תחילה, זה הכוונה מלך תחילה לא ממנים, אלא על ידי זה. ואם אין משהו אחר, כן ממנים. השיטה הזאת היא מבוארת היטב בפירוש המשניות לרמב״ם. הרמב״ם פירוש המשניות כותב, מלמד שהממלכה ירושה היא לבנים, אלא שאם הראה סכסוך וקטטה בזרע דוד, איזה איש למנות או פלוני או פלוני, והייתה אחר כך הסכמת הכל על אחד מהם,
או שהלכו הרוב אחריו, או שמינו הסנהדרין או נביא או כהן גדול, תשימו לב, סנהדרין או נביא או כהן גדול, או שהושגה מלכות לאחד מהן באיזה אופן שיהיה, הרי זה נמשך בשמן המשחה כדי להפסיק הקטטה והמלחמה ולסלק המחלוקת. וידוע המון שזהו משיח אדוני שירו. פירוש המשניות עוסקים במלך בן מלך בזמן סכסוך, והפתרון חוץ מזה שצריך למשוך אותו הוא הסכמת הכל, או הלכו הרוב אחריו, או שמינו הסנהדרין, או נביא, או כהן גדול, או שהושגה מלכות לאחד מהן באיזה אופן שיהיה. אם נהיה כנים, הרמב״ם לא דיבר על מציאות שאין נביא. הוא לא דיבר על מציאות כזאת. והשאלה לכאורה באמת, בזמן שאין, האם זה אומר שאין אפשרות למנות מלך? אין אפשרות למנות מלך. היא שאלה מאוד גדולה. האם אין לנו אפשרות למנות מלך, אלא על ידי זה? ואני אשאל עוד שאלה. אני יכול לענות על זה, שאולי אין אפשרות למנות מלך, אלא משיח בן דוד. הוא צומח, ומכיוון שמשיח בן דוד צומח, ואם הוא יצמח, לא יהיה בו מחלוקת אם הוא יהיה מזרע דוד, גם לא יצטרכו למשוך אותו. ונגדיר אותו כמלך בן מלך. ואז עומד בפני שאלה מסוימת, אם כך, מדוע הרמב״ם כותב שצריך נביא וזה? אולי, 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 לפי הרמב״ם, אולי לפי הרמב״ם, אם ייווצר מצב בקונסטלציה מסוימת שאין מישהו שמתאים מבית דוד, נות מישהו אחר, אני לא... או לא, הרב קוק באמת עמד על הדבר הזה, תכף אני אביא את הדברים של הרב קוק, תכף אני אביא את הדברים של הרב קוק. אבל ודאי שיכולה להיות דרך אחרת. הדרך האחרת שיכולה להיות, דרך אחרת בכלל שיכולה להיות, היא דרך שבאה ואומרת שבאמת אם אין נביא, אז אפשר. ואני רוצה להסביר מדוע אפשר. חוזר למה שאמרתי קודם. מדוע אפשר אם אין נביא? אם אין נביא אפשר מכיוון... מכיוון שמלכות תלויה בעם, ומכיוון שמלכות תלויה בעם, אז יש מציאות של מלכות, היא תהיה מלכות בלי רוח השם. ופה ניתן לבוא ולשאול, האם מלכות בלי רוח השם היא אקוויוולנטית למלכות של נביא? האם מלכות ירובעם בנבט אקוויוולנטית למלכות דוד ושאול, שאומנם היה נביא, אבל אין משיחה? האם מלכות שנעשית על ידי רצון העם בלי זה, יכולה להגיע ולצמוח מלכות שיש ברוח השם? יכול להיות שזה סוג אחר של מלכות. יכול להיות שזה משהו אחר בכלל. עכשיו, בשביל זה אני רוצה לומר משהו, שיסלח לי רגע הרמב"ן, ואני אגיד את מה שאנחנו אומרים לפניו, שזה לא מתוקן, אבל זה נראה לי יהיה... בהיר יותר אם אני אעשה את זה. אמרתי שקיימת שאלה גדולה בפסוק, שום תסיר המלך, אשר יבחר אדוני אלוהיך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי. מה זה לא תוכל? אם הקדוש ברוך הוא בוחר, כמו שתיארנו, מה זה לא תוכל לתת עליך איש נוכרי? אז קודם כל, לי יש פתרון פשוט כשמש, שאני לא מבין למה אף אחד לא חשב עליו, וגם אני לא חשבתי עליו עד אתמול. שהפתרון הוא מאוד פשוט, כתוב, אמרת שים עליי מלך ככל הגויים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אל תשים מלך ככל הגויים. שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני. לא תוכל לתת מלך ככל הגויים. לא תוכל לתת איש נוכרי. זה... כן. כן, זה כל כך פשוט. אני לא מבין למה אף אחד לא מה. ואני רוצה לומר שזה בכלל לא סותר. זה שני אפיקים. שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני. אתה ביקשת מלך ככל הגויים, אני דורש ממך מלך לא ככל הגויים. הלא תוכל הוא משלים את נגד הבקשה שלך. אתה מבקש מלך ככל הגויים, אל תשים מלך ככל הגויים. שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני, לא תוכל לעשות ככל הגויים. זה נכון שזה מסתדר עם עליו,
אבל בשאלה, אני חושב שצריך לקרוא את התורה כך, ושקוראים את התורה, לשים מלך ככל הגויים, אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא נכנע לשים מלך ככל הגויים. ואני חושב זאת קריאה לא נכונה של התורה. אתה מבקש מלך ככל הגויים, ומלך הקדוש ברוך הוא אין מלך ככל הגויים. אתה מבקש מלך לשופטינו, ותורתנו הקדושה אומרת, בית דין הגדול הוא השופט, בפחת פשוטו של מקרא. ולא המלך. אתה מבקש, ואז, זה נכון שזה בא ללאו, אני מסכים איתך, אבל הלאו מתכתב עם הבקשה השגויה. גם את דברי הנביא שמואל, שדיברנו עליו בשיעור הקודם, אני חושב שכך צריך לקרוא. עם ישראל מואס בשם. הבקשה היא בקשה פגומה. והקדוש ברוך הוא שומע למה? להמליך את משיח השם. מלך לי מלך. הבקשה הייתה גרועה, אבל מתגלגל מזה בסוד המסיבות המתהפכות, מלך היושב על כיסא השם, ושהוא לא יושב על כיסא השם, והוא לא שומע את דבר השם, אז הוא מודח מהנבואה, ורוח השם שרה ממנו. זה נראה לי דרך הפשט. תם אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, על דעת המפרשים, שנבחר על פי נביא או במשפט האורים, יצווה הכתוב, תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, כי הוא יבחר ולא אתה. שימו לב שבתוך ריסי דברי הרמב"ן מפורט פה בצורה עמוקה מאוד הסברה שאמרנו על בחירה של אורים ותומים ונביא ובחירה של סנהדרין. אומר לנו הרמב"ן, תראו איזה יופי, על פי נביא או במשפט האורים. מה הדמיון בשניהם? בשניהם מה זה? צינור מלמעלה למטה. יצווה הכתוב תשים עליך מלך אשר יבחר אדנו אליך בו, כי הוא יבחר ולא אתה. ובספרי על פי נביא. אם כן, מה טעם להזהיר? לא תוכל לתת עליך איש נוכרי והשם לא יבחר בנוכרי. אנחנו ענינו על זה תשובה טובה, אבל לדעת רבותינו יש בכתוב הזה תנאי נסתר. כלומר, סוף תשים עליך המלך שיבחר השם בו, אם תוכל לעשות כן, שיענך השם בנביאים. ועכשיו אני אוסיף את המשפט החסר פה. אבל אם לא תוכל לעשות כן, כי השם לא עונה לי בנביאים, או כי אין לי נביאים, איש נוכרי לא תוכל לתת עליך לעולם. זה אומר שלרמב"ן יש מציאות של מלכות, וזה מתאים להגדרה שלנו. מלך זה מי שהעם בוחר, והעם פותר את העניין שלא תוכל לתת עליך איש נוכרי במציאות שאין נביא. זה הפתרון שלו. אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמענו. בניגוד למה שאנחנו אמרנו, לא, זה בזמן שיש נביא, זה לעבור בלב אם אתה תרצה מלך ככל הגויים. ומה שאני אומר זה לא סתם פרשנות, זה שאלה במהות המלך. האם מלך יש בו ככל הגויים? והשאלה הזאת היא במהות כל הדיון של עולם המשפט. ואז ממשיך הרמב"ן וכותב, דרך הפשט אמרו, שום תשים עליך מלך, אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ולא אשר שנא אדוני אלוהיך. כי הוא בחר בישראל, ולהיות המולך מבחורה ולא מקרב עמים אשר שנא, ודעתי בדרך הפשט, כי תם אשר יבחר, שכל מולך על עמים מת האלוהים הוא לא. כעניין שכתוב, דשאלית עלה במלכות תנשאה ולמען דייציב יתננה. כך אמרו אפילו, ריש גרגותא מן שמיא עמוק מלא. יאמר שום תשים עליך מלך, כל אשר נגזר מן השמיים שימלוך. ומקנני שבטי ישראל ומשפחתו הצעירה, על איש נוכרי לא תמליך עליך לעולם, וכן על דרך הפשט המקום אשר יבחר אדוני לך בו. כל שיבנו שם בית המקדש לאדוני, הכל מרצון אדוני. יש ברמב"ן הזה שני חידושים גדולים. חידוש אחד, שהוא בא ואומר, הוא נותן פה פרשנות, שאם זה לא פרשנות אז אני מוכן לקבל אותו. אומר, לב מלאכים ושרים בידי השם, מי שיבחר זה על פי השם. אם טראמפ המשיגנר יבחר, זה על פי השם. אם החשברוש המלך חשברוש, זה על פי השם. ובמגילת אסתר אנחנו נוהגים לכתוב בכל עמודה המלך, ואנחנו נוהגים לנגד בלילה הוא נדע שנת המלך כמו המלך של מלכו של עולם בימים נוראים. המלך, הרי אנחנו יודעים שבסך כל המלך השברוש הוא לא כלום,
ואנחנו דורשים את המילה אחשוורוש אחרית וראשית, דברי הרמב"ן נפלאים, אבל הם לא נראים על דרך הפשט. צום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך. אם זה בא לומר כל מי שיהיה זה על פי השם, אפילו גרגותה, אני לא מבין, זה מה שכתוב פה? מה שהוא אומר מצד עצמם, בלי קשר לפרשנות, זה דברי אלוקים חיים. באמת, לב מלכים ושרים בידי השם. ומי שמבין את זה, אז הוא מבין את סוד הנהגת האיחוד הממשלה, בסוד המסיבות המתהפכות. על איך הוא מכניס את זה פה על דרך הפשט? נקודה שנייה קשה לי מאוד, שהוא מדבר על בית המקדש, מקום אשר יבחר, כל שיבנו, הכל מרצון השם. האם אין במקום אשר יבחר אדוני בחירה במקום אבן השתייה? ראי בשלום סוכו ומנתו בציון, וכל תורת ההצלה של הרמח"ל, מה קרה לרמב"ן שהעלים את הכל? צריך עיון גדול מאוד. צריך עיון גדול מאוד. עכשיו, אנחנו צריכים לבוא ולשאול על ימינו, והשאלה על ימינו היא נגזרת גם ממה זה מלך, וסמכויות המלך. אז על זה נעסוק שבוע הבא, אני לא אאריך כרגע כי זה לא...